ברוך השם שכבר עברנו את הימים הנוראים וגם זכינו להיכנס לחג הסוכות. אנחנו בעיצומם של ימי הסוכות, אבל צריכים לדעת רבותיי שעדיין הגזר דין ניתן לשינוי. ניתן לשינוי, כמו שכתב הזוהר הקדוש, זו הסיבה שאנחנו אומרים הושענות כל הימים האלה ומתפללים, ויש לנו את יום השנה רבה, שהוא יום גדול מאוד, שבו אנחנו מפילים תחינה לפני השם יתברך ומרבים בתפילות. מרבים בתפילות לשם יתברך, כיוון שאז נעשה חותם שני. צריך להבין שכאן בראש השנה נכתבים, ביום צום הכיפורים נחתמים, אבל זה חתימה אחת בלבד. יש עוד חתימה שנייה, תדעים. כדין, יש לנו כמה דברים בגמרא שהדין הוא שלא יכול לשלוח אותו בידי גוי, אלא אם כן יש חותם בתוך חותם. חם. נו. כדין חותם בתוך חותם. דוגמה, יין. לא יכול גוי לקחת יין, להביא יין, להעביר אותו ממקום למקום, אם אין עליו שתי חותמות. וכן, על זה הדרך. תכלת, יש לנו בשר ועוד. כל אלה צריכים שתי חותמות. גם אנחנו, יש לנו שתי חתימות שנעשות. אחת נעשית ביום הכיפורים בשעת נעילה. ולכן זו תפילה חמישית של יום הכיפורים. השני, החותם השני, יעשה במוצאי שבת זו, בליל ראש השנה, בחצות הלילה. ולכן נוהגים להרבות בסליחות ובתחנונים, ולכן גם הטעם שאומרים את חומש דברים, כיוון שהוא חומש חמישי, שבחמישה חומשי תורה. ויש בזה סודות עמוקים יותר, למה זה תלוי באותו חותם, מה זה החותם הזה, איזה שמות הקודש יוצאים ממנו, אבל אנחנו, אין לנו עסק בקבלה, ויש לנו עסק עם מה שציוו אותנו חכמים. ולכן נמצא ונראה שכבר מאות שנים, ואפילו קרוב יותר מאלף שנים, או בזמן הגאונים, היו מרבים בתפילות, אם בלילה, אם גם ביום בבוקר. לכן הוא נקרא הושענה רבה, השם שמרבים בו באמירת הושענות. זה הטעם שנקרא הושענה רבה. יש טעם נוסף, ראינו שבגמרא הערבות נקראות בשם הושענות. ואנחנו כל הימים האלה לוקחים לולב, ארבעת המינים, לולב ואתרוג והדס וערבה. אבל ביום הושענה רבה עצמו לוקחים חמישה, הנה עוד פעם יש חמישה בדי ערבה. למה חמישה? כיוון שהחתימה כביכול נעשית ביד שיש בה חמש אצבעות. לכן צריך חתימה בחמישי. כל חמישי זה מראה על חתימה. וזו הסיבה שיש לנו את הושענה רבה, זה לשון ערבות. ועוד טעם נתנו על שם שמסתיימים 51 יום. אנחנו אומרים הושענה. נא נון א', 51 יום מראש חודש אלול עד ליל שבת זו שתבוא, זה 50, ספור בדיוק 50 יום. יבוא יום השנה רבה, זה יום 51, ויסוד במילה נא, כמו שראינו בהלל גם, תקנו לנו אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא. ועוד פעם, אנא אדוני יצליחה נא, אנא אדוני יצליחה נא. וזה למד משה רבנו מהקדוש ברוך הוא. שאמר לו הקדוש ברוך הוא, קצת לכאן, כן, חם מאוד, אי אפשר, אין אוויר, אני לא יכול.
ברוך אתה, מי, העולם שהכל נהיה בדברו. כשמרים חלתה, מה הוא אמר? אינה, רפא נא לה. לימד אותו הקדוש ברוך הוא שאומרים פעמיים נא, מתקבלת התפילה. לכן אמר אינה, רפא נא לה. ואילו כשבא להיכנס לארץ ישראל והקדוש ברוך הוא סרב, מה כתוב? והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, מה אלוהים? אתה החילות להראות עבדך את גודלך ואת עדך החזקה, ורנה ואראה את הבית הגדול הזה, ההר הטוב הזה והלבנון. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. הפירוש. אם תגיד עוד פעם, נא, אני צריך לקיים את, את הבקשה שלך. מכאן אמרנו שאמירת נא פעמיים גורמת שהתפילה תעלה. והושענא רבה, אנחנו, לכן תקנו לנו חכמים, להוסיף הרבה הושענות אומרים שם, אחרי ההקפות. אם בהקפות, אם אחריהם. גם עושים שבעה הקפות. גם לזה יש טעם. אז לכן צריך לדעת שזה יום גדול מאוד. מדרש תהילים מביא שם שישראל ואומות העולם כולם נידונים בראש השנה. אומות העולם נידונים למה שנידונים. איכו כפרה עלינו. אבל ישראל נוצחים בדין. באים אומות העולם אחרי יום הכיפורים ואומרים לנו אנחנו ניצחנו בדין. אומרים להם לא, ישראל ניצח. איפה אנחנו רואים? אומר המדרש, כך מובא גם בגמרא, גמרא בסוכה. גמרא אומרת שמיד איך שיוצא יום הכיפורים, בונים סוכות, ואנחנו הולכים לחפש ארבעת המינים, שהם שבעה גם כן. שלושה הדסים, שתי ערבות, הרי חמש, אתרוג אחד ולולב אחד, שבע. אז לוקחים בידינו, זה שרביתו של מלך, ככה הגמרא קורא לו. כיוון שאנחנו לוקחים שרביתו של מלך, בזה אנחנו מראים שאנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, ודידן נצח. אנחנו מנצחים בדין ויוצאים בדרך של הצלחה. אבל ביום השביעי, אומר הקדוש ברוך הוא, היום תעשו לי שבעה הקפות ותוסיפו עוד תפילות כדי לחזק שהשנה תהיה שנה מבורכת ושנה מוצלחת. ולכן אומר הרוקח עליו השלום, הרוקח היה קדמון, כותב הרוקח שאנחנו מתפללים היום על המים. לא מתפללים על המים. אומר שישראל, הרבה פעמים אנחנו נודרים ולא תמיד מקיימים, אבל עכשיו הגיע יום הכיפורים, עשינו כאן נדרה, ויתרנו את כל הנדרים שנדרנו, וקיימנו מה שנדרנו. כמה שאנחנו מקיימים, אנחנו באים היום ומבקשים על המים, שיש קשר בין ירידת הגשם לנדר. גמרא אומרת, אם אדם בעוון שחס ושלום אדם נודר ולא מקיים, לא יורדים גשמים, חסר מים. עכשיו אנחנו אומרים, כמה שקיימנו את הנדרים, מבקשים היום הזה על המים. לכן תראה כל הפיוטים שאנחנו אומרים אחר כך, אחרי השבע הקפות, מבקשים על המים, ואחר כך רק למחרת, ביום שמיני עצרת, מבקשים. הרב, עליו השלום, רבנו בחי, ספרו כד הקמח, שם בערך הושענא רבה כותב, שתדע שבהושענא רבה אנחנו זוכים לחתימה, ולא רק זה, אלא יש שם קדוש שהוא יום ה-21, שם אקיה. הוא מביא את המדרש, יש מדרש ידוע שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה יחיד, אני יחיד בעולמי. הקדוש ברוך הוא יחיד ומיוחד. מה אנחנו מכוונים בשם ישראל? אחד, אחד, ולא רק אחד, אלא יחיד בעולם ומיוחד שאין לו שני. בדרך כלל יש יחיד שיש אחריו עוד אחד, אבל כאן אצל הקדוש ברוך הוא אין לו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. והוא כולו באחדות מלאה. ואפילו שיש לו כמה שמות, הוא לא נקרא אלא בשם הוויה, אנחנו קוראים אותו בעדנות,
שם אחד. אומר רבנו בהי, ששם אקיה הוא שם מיוחד לקדוש ברוך הוא. כמה מספרו של אקיה? פעמיים ה' ויוד, 20. ועוד א', 21. 21 יום לחודש תשרה, זה תחילת השנה החדשה. איך שמגיע הלילה של ה-21, מיד, אז אנחנו נחתמים לחיים טובים ולשלום, ולכן זה הסיבה שבלילה הזאת ועוד, זה יום 26 לבריאה. איך 26? אמרנו 21. אלא, מתי נברא העולם? קפה באלול. כיוון שבקפה באלול נברא העולם, ואלול לעולם חסר כפתת יום, אז שנו הוו זין חטט, שזה כמה נהיה? 5. ועוד 21 יום של יום השנה רבה, זה 26. 26, שמו של השם הוויה. כיוון שהוא כפוו לבריאה, אז זה יום שבו נידון העולם עוד הפעם כמו ביום הראשון. סדר היום כתב, רבי משה בן מחיר, כתב שכיוון שהדין נגמר ביום הזה, מתחיל בראש השנה. והוא נגמר היום, לכן אנחנו מוסיפים הרבה תפילות. לכן צריך להיזהר בעיקר גם היום, גם מחר, גם בשבת, שלא לעשות עוונות ולא להוסיף עוד דברים, שלא לתת למקטרג פתחון פה, חתום פה שטן ואל יסטין עלינו. על ידי זה הכל יבוא במקומו בשלום. ועוד הזוהר הקדוש כתב עוד דבר פלא גדול. פרשת ויחי, שם הוא מדבר, הזוהר, יש מעשה ידוע. שיום אחד רבי יצחק, תלמידו של רבי שמעון בר יוחאי, הגיע לבית המדרש של רבי שמעון כמו כל יום, בוקר. והנה הוא היה כולו רועד, ופניו היו חברות, והיה מרתט. פגש אותו רבי הבא, אמר לו, מה יש לך היום? מה יום מיומיים? אמר לו, באתי לצוות אותו צבא. צבא אחת, שכאשר הוא עומד להיפטר, כאשר אחרי פטירתו, הוא יזכור איזה חידוש בשמו, יגיד את זה בשמו, כדי שיהיה לו נחת רוח שם בעולם האמת. כי הצדיקים שאומרים דברי תורה, ואנחנו מזכירים אותם, צפתותיהם דובבות בקבר, שנאמר, דובב שפתי ישנים. אמר לו, זה אחד. שתיים, אמר לו שיש לו בן קטן, עדיין, כמו שעוד לא עשה בר מצווה, תגדל אותו, תשגיח עליו שילמד תורה, כי לא הספיק ללמד אותו כמו שצריך, עד שיגדל. שלוש, ביקש ממנו שכל השבעה ימים הראשונים ילך לקברו ויתפלל עליו, שינצל מהדין. מיד רבי אבא נכנס בפנים, מיד רץ לרבי שמעון בר יוחאי. אמר לו, רבי שמעון, מה עושים? רבי יצחק, שאומרים, יש ויכוח בין המפרשים, האם הוא רבי יצחק נפחה או רבי יצחק אחר. אבל איך שיהיה, היה אחד מתלמידי רבי שמעון, מופיע הרבה פעמים בזוהר. אמר לו, רבי יצחק, כך וכך מה עשה איתו? אמר לו, אל תדאג, תגיד לו שיבוא, יושב לידי, וקרא לבנו רבי אלעזר, רבי אלעזר היה תקיף. אמר לו, אל תשב בשער של בית המדרש, ואל תיתן להיכנס לאף אחד, מי שיהיה. כל מי שרגיל כל יום לבוא, שייכנס. מי שלא רגיל לבוא, אל תיתן לו להיכנס, יהיה אפילו מלאך, יהיה מי שלא יהיה. ישב רבי אלעזר, מיד עשה את ציווי אביו. והתחיל להתפלל רבי שמעון לקדוש ברוך הוא. אמר ריבונו של עולם, אדוני אשכלי עורבני, אני הרב בעדו, תשאיר אותו בחיים. מיד יצאה בת קול ואמרה, שאתה תבוא לגן עדן, תביא אותו איתך. לכן שים לב שבהדרה זאתה, פרשת האזינו, שם מובא שרבי שמעון לפני פטירתו התחיל לדרוש. והוא אומר לפני פטירתו, תקראו לרבי יצחק, דענה מערב נלה, אני הערב שלו. ואז אחרי פטירת רבי שמעון נפטר איתו יחד רבי יצחק. הוא רבי יצחק שקבור
בכניסה למירון, תראה בכניסה לקבר הרשב"י, שם בצד ימין יש חדר קטן, שם מצבה של רבי יצחק. אז הוא לא נקבר במערה איתו, אבל ליד פתח המערה, כששמו את רבי שמעון שם. עכשיו הוא שאל אותו, רבי שמעון, איך אתה יודע שאתה עומד להיפטר? שאתה אומר לו כך וכך. אמר לו שהוא כבר כמה ימים, עברו כמעט 30 יום, שהוא מתפלל, והוא מסתכל לראות את הצל שלו בשעת התפילה, הוא לא רואה. אז כתוב פסוק, עד שיפוח היום ונעשו הצללים. אז 30 יום מראש הצל מסתלק. אמר לו רבי שמעון, טוב, ואת אביך והוריך, משפחתך הנפטרים, ראית אותם? אמר לו לא. אמר לו, אם לא ראית אותם, אפשר להציל. מיד רבי שמעון פלל, ויצא בת קול מהשמיים, אמרו לו, הוספנו לו עוד, יש אומרים 22 שנה, על חייו, ואתה כשתבוא, תביא אותו איתך. הרי זה הזוהר ממשיך שם בדף רש ב', כותב שכל אדם ואדם מישראל לא יבוא ולא יהיה, מתי שמגיע זמנו להסתלק מהעולם, 30 יום מראש הסתלק ממנו הצלם. שכל אדם צלם. איפה ראינו? הפסוק כתוב בתהילים, אך בצלם התהלך איש. אז הצלם הזה מסתלק ממנו 30 יום קודם. ואפילו חס ושלום זה נפטר פתאום, או תאונה, או כל דבר שלא יבוא ולא יהיה. הצלם מסתלק לפני כן. וגם מכריזים על הברקיע, שהוא עומד להיפטר, ואז כולם יודעים שם, המלאכים, הנשמות הנפטרים, אז יודעים שהאיש הזה הולך להיפטר. ומה קורה? ובאותה שנה, ככה זוהר כותב, בליל או שנה רבה, לא משנה מתי הוא ייפטר, במשך כל השנה יש לו תאריך מסוים, עד כ"ט באלול. הצלם בלילה של ליל או שנה רבה מסתלק ממנו. לא כותב רבי שמעון. הוא מעריך שם, זה הזוהר שאנחנו קוראים אותו בתיקון של, של ליל או שנה רבה. הוא אומר שאם חס ושלום הוא רואה בצל, אבל איזה צל? של הלבנה. ולא כל צל, כל, אפילו עץ, ספסל, שולחן, יש לו צל. אלא זה צל בבואה דבבואה. זה צל של הצל, דק. וצריך חוכמה להבחין בו. הוא אומר שאם יסתלק הצל מעל הראש, סימן שחס ושלום הוא הולך לעולמו השנה. ואם חס ושלום הצל בראש נמצא, אבל הגוף והידיים לא נמצאים, זה לא עלינו, אשתו ובניו, אז זה שמה ההבדל, הרי קנטי מבין, אם ידו הימנית זה מראה על הבנים, הזכרים, אם ידו השמאלית בנותיו, הנקבות, וכל זה מדובר שהם ברשותו, לא שנישאו כבר והם יצאו מהבית שלו, אלא תחת רשותו. וכן, אם ההדר, הלולמה וההדר, זאת אומרת הצלם בורח וחוזר בה. שלום זה מראה צרות, בבוקר יאמר, שאומרו הגויים, מה שמם, רדואן ונסרלנה, בוקר יאמר מי ייתן ערב, בערב יאמר מי ייתן בוקר. וכן אז זה הדרך. עכשיו כל זה לפי שעה, בליל או שנה רבה. אחרי זה חוזר עד 30 יום לפני הפטירה שלו, אז זה קורה. בא רקנטי, רבנו מנחם רקנטי, היה מקובל גדול, כותב צריך להיזהר. ולכן הלילה הזאת, ליל או שנה רבה, יכול אדם, אפילו נגזר עליו למות בראש השנה או ביום הכיפורים, על ידי שהלילה הזאת יקדיש אותו ללימוד תורה. אבל לא יבוא ב-11 בלילה, ב-1 בלילה ללמוד אחרי שאכל ושתה ופטפט, אלא מתחילת הלילה. זה יוצא מוצאי שבת. מתפלל ערבית, וכן יש הרבה, מתפללים ערבית כמו של יום הכיפורים. ואחר כך הוא הולך יעשה סעודה רביעית, או אחר כך יעשה סעודה רביעית יותר מאוחר, שזמן כל הלילה. ואז יושב, ילמד, ויקרא בעיקר חומש דברים כולו. אחד מקרא, לא צריך שניים מקרא ולא תרגום, אלא כולו יקרא אותו, זה חומש חמישי, ויחתם לחיים. ועד מתי? עד חצות לילה. אבל המהדרין מקדימים לפני כן, ברגע שהלבנה זורחת. לבנה זורחת תמיד בשנה רבה יוצא בערך בסביבות 10 בלילה.
בשעון קיץ. זה 22:00, אז הלבנה כבר זורחת. היא יוצאת קצת לפני, אבל עדיין לא מאירה בכל אורה, כי זה כבר רבע חודש אחרון. אז היא מאירה בסביבות זה, ואז היא אצלה נרשם מזה, לא הלבנה עצמה זאת, אלא המלאך הממונה עליה, זו השכינה הקדושה. נרשם מי ומה, כל אחד, מה, כל הפרטים שקורים איתו באותה שנה. ולכן זה צלם, למה זה צלם? מסביר הרב רבי מנחם ברקנטי, שם בפרשה הזו של פרשת ויחי, מביא את הזוהר הזה, והוא מבאר. הוא אומר, צלם, כמה אני רוצה גימטריה? צדי 90, ולמד 120, ועוד מהם 160. 160 זה יוצא גימטריה כסף, וגם 160 זה 160 פרוטות כסף, שעשינו ברוך השם פדיון. היום זה שווה, כמה שווה? 10 שקלים. 160 פרוטות כסף זה גימטריה צלם, וזה גם כן מילה כסף, זה אותו גימטריה, וגם לחולה זה מועיל. חולה שחלה, היו עושים לו פדיון נפש, כך מביא הרב חידה, הוא למד זה מהרשש. הרשש אמר לו שאם אדם חולה, ייתנו סך 160 פרוטות כסף, ויעשה, אם יש מישהו שבקי בכוונות שצריך לעשות, יעשו לו, ואז חוזר הצלם ונכנס בו. כי זה סימן, למה הוא חולה? סימן שהצלם הסתלק מעליו. עכשיו על ידי זה הצלם חוזר. כך מביא גם אמת ליעקב ניניו, כך מביא הרב שמחת יום טוב, עליו השלום. כולם כותבים את אותו הסדר ואותו עניין. אז זה המעלה של אותן לילה, שאז מגלים לו לאדם, יש לו תחושה, ומגלים לו מה יקרה איתו השנה. הוא יכול על ידי תפילה ולימוד תורה הלילה הזאת, לעלות ולהחזיר את הכל כמו שצריך, ולהאריך את הימים שלו. רמתי משה היה ידוע, אדם קדוש מאוד. הוא התלמיד הכי גדול, מובהק, של הרש"ל, רבנו שלמה לוריא. רמתי משה כותב, גם הוא כותב בספרו, על בסדר שלו שענה רבה, כותב רמתי משה, מביא את המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, זה מה שאמרנו לכם בהתחלה, אני יחיד בעולמי ואתה יחיד בעולמך. יאה ליחיד, אתה יחיד. מה זה אתה יחיד בעולמך? הלא היה לפני כן נוח, היה לפני כן מתושלח, היה חנוך, היה אדם הראשון, גם הם היו צדיקים. מה זה? אלא אם תספור את כל הדורות, 10 דורות מאדם ועד נוח, ועוד 10 דורות מנוח עד אברהם, כמה נהיה? 20. זה 20. אבל אם אתה סופר גם את אברהם, יהיה 21. זה שם אקיה. אז זה אברהם, הוא הדור ה-21 מבריאת עולם. אז הוא זכה לקבל את השם הקדוש אקיה. א' כ', י' כ'. זה שאמר למשה רבנו, אהיה, פשוט אומר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. יהיה אשר יהיה שלחני עליכם. אז זה השם הזה, על ידי זה בא הצלם ומאיר באדם. לכן צריך בלילה הזאת אדם להיות גיבור חי, לעמוד על המשמר. אין טלפונים, אין טיולים, אפילו שזה חג. לא לעשות זה. אנחנו כבר מאות בשנים, ככה המנהג של הספרדים בכל ארצות המזרח, גם חכמי אשכנז. אתה תקרא, תפתח. מה כותבים? המהריל ועוד לפניו, המהרעק ועוד. כולם כותבים שבלילה הזו היו יושבים ועוסקים בתורה, יותר מזה היו יושבים לבן, קיטל, לבן, לזכור יום המיטה, עושים תשובה ויושבים ועוסקים בתורה כל אותו הלילה. עכשיו, וגם צריך להיזהר שאם אדם לא ישלים איזה פרשיות משך השנה, הרי צריך לקרוא 2 מקרא ואחד תרגום. מה הגמרא אומרת? כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו. תקתקו המפרשים, מה זה ימיו ושנותיו? שנותיו. אלא גם הימים, יש שנים שזה ימים קשים מאוד. עובר עליו תקופות קשות, אם זה חולאים, אם זה איסורים, אם זה כל מיני השם ישמור צרות ורדיפות ומלחמות וכדומה. אבל הוא זוכה שגם ימים טובים יהיה לו.
זה על ידי שהוא קורא שניים מקרא התרגום. מחר אנחנו לא קוראים סדר הפרשיות, כי אז הנה אמרנו שבוע שעבר, וזאת הברכה נשאר כעת ליום שמחת תורה, שאותה מסיימים, אז אותו יום מסיימים את התורה. אבל צריך להיזהר, אם דילג ויודע במשך השנה, הוא דילג איזה פרשה, אז בימים האלה, עד השעות שייכנס או שנה רבה, השתדל להשלים. יש כאלה שהיו כותבים בצד איזה פרשה הוא יודע שהוא לא קרא. ואת פרשת וזאת הברכה, לקרוא ביום או שנה רבה עצמו. לא כתב רבנו ארי, וזו סגולה שיחיה. את הפרשה אנחנו קוראים ביום, אחרי תפילה שחרית, מוסר, הולך לביתו, סס לשמח, אוכל, ומודה לשם שהגיע היום הזה, וברוך השם עבר עלינו בשלום עוד כל הלילה, יושב, לוקח חומש, קורא וזאת הברכה שברך משה, עד לעיני כל ישראל, וקורא עוד שלושה פסוקים מבראשית, שלא להפסיק בסוף הספר. ואז מסיימים את התורה, זה מעלה גדולה מאוד, אז הוא מובטח לו שישלים שנתו, את השנה. אז השתדל בכל כוח לעשות את מה שצריך לעשות. עכשיו אמרנו שקוראים את חומש דברים. חומש דברים, צריך לקרוא אותו, אז רבנו ארי כך כתב, שאנחנו קוראים אותו מיד בתחילת הלילה. לא יחכה לאמצע הלילה, עד צאת הירח, גם הוא כותב. אבל אפשר, מי שלא יכול להספיק, יכול לקרוא את זה עד חצות. אבל לפני חצות צריך לגמור את חומש דברים. לכן תראה עד היום האשכנזים, הם נוהגים שמוציאים ספר תורה, ועומד החזן, וקורא בטבע, קורא משם את כל הפרשה, כל הספר, סליחה. כל הספר חומש דברים, זה לוקח שעה, שעה ומשהו. קורא את הכל, והם שומעים, שומע כעונה. אבל אנחנו לא נהגנו לקרוא את זה בספר תורה. קוראים את זה בחומש או בסידור של התיקון. תיקון או שנה רבה, הוא קורא שם, יש היום בסידור מחזורים של סוכות, מחזור מיוחד לסוכות. שם יש כל סדר הלימוד שאדם לומד באותה לילה. לכן לא חלילה לזלזל או לדלג על זה. הוא רוצה ללמוד גמרא, ללמוד אני יודע מה, פעם אחרת, זה יצר רע כעת בא אליו. כי זה צריך להיזהר, אולי החיים שלו בסכנה, מי יודע מה. תראה מה קרה לנו אתמול עם המסכן הילד הזה שהלך לעולמו פתאום. בא ברק, ברוק ברק, חס ושלום ותראה מה קרה לו. אז צריך להיזהר, כל אחד צריך לדעת שהפנקס שלו פתוח. וידוע, הגאון החתם סופר, תראה השבוע שיבוא עלינו לטובה השבוע הבא, מה קורה? כף ב' זה יום שמחת תורה, נכון? יום שני? כף ג' זה ישרוחק. בחוץ לארץ כף ד' זה ישרוחק, כי הם עושים יומיים. אז זה יוצא יום רביעי בחוץ לארץ. כף ה' זה יום חמישי, באותו יום החתם סופר נפטר. והיה מעשה איתו, ביום שמחת תורה הוא עלה לתורה, כמנהגו כל שנה. וקרא בתורה, קרא חתן תורה. כל שנה הם נותנים לו חתן תורה. והוא שמו משה, הבן משה סופר, עליו השלום, זכותו תגן עלינו. גאון אדיר היה. מה לא עסק? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. ישר והפוך. אז הוא הגאון החתם סופר, זה היה לפני 180 שנה בערך. קרא בתורה, שהגיע לפסוק, ויעמוד שם, משה עבד השם, פרץ בבכי. וגמר את כל הפרשה הזאת בבכי. ואז הבינו, כי הוא היה חולה, הוא התאמץ, ועמד לקרוא את התורה בקול רם, ואחרי זה אמר להם לבני ביתו, תדעו, את יום ראש השנה הוא עבר בשלום, יום הכיפורים עבר בשלום, יום השנה רבה לא. ולכן הוא צריך ללכת מהעולם. הוא ציווה אותם כמה צבאות, אחד הצבאות שהוא ציווה אותם שלא יעשו תעניות, לא ילמדו ממנו, כי הוא היה מרבה בתעניות. אמר להם, אני גיבור חי. לקח, היה שם שולחן, כך מובא שם, ונתן מכה על השולחן ושבר אותו. אמר, אתם יכולים לעשות כמוני? אמרו לו, לא. אמר, אם אתם יכולים לעשות כמוני, תצומו.
אם לא, אל תשומו. אתם מחלישים את הגוף, שבו תעסקו בתורה. אז, באמת, ביום כ"ה לחודש, זה יום הפטירה שלו, של הגאון החתם סופר, זכותו תגן עלינו, אז מכאן רואים שיכול אדם לעבור בשלום גם את יום הכיפורים, והוא חי, אבל הושענא רבה, השם מרחם. לכן צריך הרבה תפילה והרבה עניינים. אז צריך אותו יום לסיים את התורה, כדי אנחנו רוצים מה שיותר זכויות ועניינים שמחזקים, שייתן לנו השם חיים, ואז הוא זוכר, אחר כך להאריך ימים. הרב חידה כותב, יש מצווה לאדם לבקש אריכות ימים. למה? מפני, הוא אומר שבינתיים הוא יעשה עוד מצוות. יוסיף עוד ועוד ועוד עבודת השם. לכן גם הגאון הבן איש חי תראה כותב, בתפילה שיש לנו לפני התהילים, ואל תיקחנו מהעולם הזה עד מלות ימי שנותן בהם 70 שנה, והם בגבורות 80 שנה. רבי יוסף חיים אומר, לא, אל תגיד כך. הוא אומר, למה אתה מגביל ל-70-80? רוצה עוד. ואל תיקחן מהעולם הזה, אריכות ימים ושנים, כמה שיותר, אבל בבריאות, שיהיה עם בריאות, ואז לא יהיה לו איסורים, ויאריך ימים. אז אדם מצווה לבקש מהשם יתברך אריכות ימים, אז זה המעלה שלו. ורבנו הארי כותב, שאחרי חצות, אז לפני זה קוראים, אחרי סיימת חומש דברים, יש שם קוראים תרי"ג מצוות, קוראים את המדרשים ששייכים, זוהר ששייך ליום הזה. אחרי זה קוראים גם את אדרה זוטה. למה אדרה זוטה? באדרה זוטה שם מוזכר פטירת רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו רוצים להזכיר פטירת הצדיקים, כי לימוד של פטירת הצדיקים מכפר. אז פטירת צדיקים מכפרת, גם אם אני קורא. אז בתורה אתה קורא שמה פטירת משה רבנו. אז זה מעורר את האדם וזה מכפר לו את העוונות. גם באדרה זוטה, בסופו, יש שם כל המעשה איך נפטר רבי שמעון בר יוחאי. אמר רבי אבא, לסיים בו צידה קדישה, עד אשתכך ומדלוי וענה כתבנה, והכל מתואר שם, שראו אש. סביב כל הבית עלתה וראו את המיטה שלו עולה למעלה, נשמתו עלתה למעלה. אחר כך לקחו אותו וטמנו אותו שם במערה הקדושה, מערת בוצינה, קדישה, אילה. אז זה, על ידי זה, מכפר לו עוונות וגם מאריך ימיו ושנותיו. לפעמים בזכות קטנה הוא יכול להינצל. בא הרמז, עליו השלום, רבן משה זכותה. הוא היה תלמיד תלמידו של הארי, כותב, שזה סדר הלימוד שאדם לא ידלג אותו וילמד תהילים אחרי חצות. אז לפני חצות לא היו קוראים תהילים. נשים יכולות לקרוא תהילים לפני חצות, אין בעיה. אבל אנחנו גברים, שאדם יכול ללמוד אדרה זוטה ועוד, ישאיר את התהילים אחר כך ויגידו את זה בציבור. לכן יש שם 7 תחנות, ששם כל פעם מזכירים איזה תפילה של מישהו. כמו אחרי ספר ראשון, בפרק מ"א, אז אומר שמה, יא היום זכור היום, ברית שבעת ימימך, ברית אזרח, מי זה האזרח? אברהם אבינו, הוא היה אזרחי, כתוב בתהילים, הוא האזרח של הקדוש ברוך הוא, אזרח מספר אחת, לא אלה הצ'לבלה של הבגצים, אומרים לנו מי אזרח, מי לא אזרח, טיפח רוחם. אז הוא, אברהם אבינו עליו השלום, הוא היה אזרח, מזכירים את זכותו. מי חיבר את התפילות האלה? תראה, אחרי זה ברית יצחק, אשר נעקד להעלות לפניך, כסה נאסר וגם נמסר, וכן עשה אותו טוב בעיניך, וכן אחרי זה אצל יעקב יש. מי חיבר? לפי מה שנראה מהספרים, הוא הראשון כתב אותו רב סעדיה גאון. היה לפני 1,200 שנה. היה ראש חכמי ישראל בכל העולם כולו, היו כל העולם נכפפים לו. אז רס"ג, הוא רב סעדיה גאון, כתב את כל התפילות האלה. כל זה, יש בזה סודות ועמוקים, אחר כך יש שם יוסף, פנחס, ובסוף מסיים בדוד, זכור סגן, מה שאנחנו אומרים גם בהקפות, אומרים את זה פעמיים בלשונה רבה. פעם אחת אומרים את זה בלילה, יש לנו 7 תחנות באמצע התהילים, ואחת בסופה,
שש באמצע ואחד בסוף, וגם אומרים את זה בהקפות שמקיפים עם הלולב והאתרוג את התיבה שבה ספר תורה, זה תיקן רב סעדיה גאון. אז תאר לך, זה כמה מנהג קדמון, מאוד קדמון, לכן האדם לא יוותר על כהוא זה, על שום מנהג ושום דבר, כי אתה לא יודע עם איזה שינוי יעשה שלא חס ושלום לגרום איזה נזק. לא, לא, לא אומרים קדיש. זה נכון שיש ספרים שמובא שם להרבות. הרי הכנס הגדולה כתב, כשם שאין מרבים בברכות, כך אין מרבים בקדישים. והביא אותו להלכה, מגן אברהם, הבאר היטב וכולם. כך כל החכמים היו, היו מונעים להגיד קדיש. אלא יגידו קדיש בסוף, קדיש לא. כי יותר מזה, הרדב"ז, לא הרדב"ז, הרדב"ז כותב, דע שהקדיש נתקן לעמי ארצות שלא יודעים ללמוד. אבל מי שיודע ללמוד תורה, מילה אחת של תורה שווה את כל אלף קדישים. אז תורה זה הכי חשוב. לכן גם באמצע השיעור, אם למשל מחליפים, לא יפסיקו בקדיש, כי על ידי זה גורם חס ושלום לא טוב. לכן יגידו קדיש אחד בסוף. אין להגיד על כל פרק ופרק או על כל ספר וספר קדיש, אלא קדיש אחד בסוף, כי העיקר זה לימוד תורה. אז זה הסדר. אז כתב, אז אני חוזר ואומר, רבנו הארי בשער הכוונות הביא את כל הסדר. אחר כך לפניו היה רבנו מנחם מריקנטי, כתב שתקנו לנו לקרוא תהילים. ומי תיקן בסוף? הוא רמז, רבי משה זכותה, הוא בא וסידר את הסדר הזה שאנחנו יש לנו היום במחזורים. את התיקון ליל שבועות ותיקון ליל הושענא רבה. וזה התיקון הזה, כל סדר הלימוד של הלילה הזאת, זה יסודתו בערי קודש. לכן יזהר האדם מאוד מאוד לעשות הכל כדת וכהלכה. וכתוב הפוסקים, שהנה חינמה, אם יש מישהו שעייף קצת אחרי חצות, ישלים את ספר התהילים, יכול לישון איזה שעה, שעתיים, לא חמור, כמו בליל שבועות. ליל שבועות הזוהר בפירוש כתב, פעמיים, אחד פרשת אמור, אחד בהקדמה של בראשית. כתב שיזהר לא ישן אפילו רגע אחד. ואמר מי שלא ישן בליל שבועות אפילו רגע, מובטח לו שישלים את אותה שנה, עד שבועות הבא. אבל בשבועות אין לנו את ה... בשנה רבה, סליחה, אין את ההזהרה הזאת. אבל העיקר שילמד את כל ספר התהילים ויעשה אותו כהוגן. ומאיפה לנו? הריקנטי כותב שהיה מעשה. הוא היה בספרד, רבנו מנחם הריקנטי. הוא אומר שהיה, התפללו שם, קראו בלילה את הלימוד, אחרי חצות זרחה לבנה במלוא עוצמתה, יצא איש אחד, עלה לגג של בית הכנסת, והוריד את בגדיו לאור הלבנה, לא היה פנסים וכדומה שלא יפריע, ואז הסתכל, ראה שאין לו צל. צל הצל, בבואה דבבואה. מה זה צל הצל? נאמר, אם אדם עומד פה בקיר הזה והאור מאיר עליו מכאן, אז עכשיו יש כאן צל בצד הזה. אבל אם יש פה מחיצה, נגיד עוד מחיצה בצד שני, אז הוא, כשהוא מחשיך פה, אז הצל הדק הזה נראה בדופן ממול. זה איננו בליל השנה רבה למי שחס ושלום אותה שנה נגזר על מה שנגזר. זה מה שהגמרא אומרת על השדים. בבואה איתלהו, בבואה דבבואה לתלהו. מה זה בבואה דבבואה? צל של הצל. כי הצל, כשאתה עושה צל מחשיך איזה מקום, הוא עושה גם בכיוון הנגדי, צל דק. הצל הדק הזה הוא נעלם בליל השנה רבה חס ושלום מי שבאותה שנה. אז כותב הרב מנחם ריקנטי, אומר שענה אותו אדם לגג וחזר והיה כולו מבועל ונפל ליד ההיכל. לא, הוא כותב, והשתתח ובכה ונשק את שערי ההיכל ולקח ספר תהילים וקרא את כולו. אחרי שסיים, ענה עוד הפעם וראה, הנה הצל נמצא. אומר רב מנחם ריקנטי, לכן זה הספר התהילים שאדם קורא, יש בו חמישה ספרים, כנגד חמישה ומשה תורה, מסוגל לגרום לאדם, אפילו נגזר עליו מוות, מציל אותו ממוות. זה דבר גדול מאוד
שאדם משתדל הרבה לעשות כמה שיכול. עכשיו, תפילת שחרית. תפילת שחרית בהושענא רבה, כיוון שיש לנו גם לדבר על שמחת תורה, יש בזה הרבה עניינים. תפילת שחרית של הושענא רבה, כמו כל שאר חול המועד, בלי שינוי. חוץ משינוי אחד שיש לנו, שאחרי הנענועים של הלולב, אבל צריך שיהיה קודם נענועי הלולב, אחר כך יעשה הקפות. והקפות במקום אחד שבע. כמו שבמשנה כך מובא מסכת סוכה. בכל יום מקיפים את המזבח פעם אחת. והיום שבע פעמים. וגם כנגד יריחו. יריחו הקיפו אותה יהושע בן נון בישראל שבעה פעמים. ואז נפלה חומת יריחו. אז כנגד זה לזכר זה ככה אנחנו עושים. והרב משנת חסידים כותב שאנחנו עושים שבע הקפות. שומע? וכל הקפה 10 אומות העולם נופלים. אנחנו גומרים את כל השבעים, את כל השבע הקפות, מחסלים את כל השבעים אומות, תפסרים שלהם מלמעלה, לא יכולים לקטרג עלינו. תכנן על זה הרב? כן, המשנת חסידים כותב. רבנו אמנואל חי ריקי, האדם ענק שבענקים. אז הוא כותב, זה כנגד 70 אומות. שאתה עושה את השבע הקפות הללו. ואחר כך בא עליו השלום, מותכם הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, הוא תיקן את הנוסחאות שיש לנו שם. אלא מה? בא רבנו הארי והזהיר, לא לומר ויעבור, בשום פנים ואופן. כיוון שאנחנו לא בלילה ולא ביום. מכיוון שאנחנו בחול המועד, זה חג. הקשו, הלא יש בתיקון שבועות, מובא בשם רבנו ארי שאומרים ויעבור. זה לא אומר רבנו ארי בכלל. הקטע הזה בספר שעה הכוונות כתוב על המזולתו. ורבנו ארי מה שראו שכתב, כך כתב רבי שמואל ויטל, בנו של רבי חיים ויטל. הוא היה אשכנזי והוא בהתחלה היה מתפלל בנוסח אשכנז, זה ידוע. אחר כך הוא שינה לנוסח ספרדים. ולכן היה מתפלל בצפת, יש שני בתי כנסת, תראה. של רבנו ארי, אחד של נוסח אשכנז, אחד נוסח. והאשכנזים עד היום, זה ידוע, הם אומרים ויעבור. כל חג, כל יום טוב, חזן לוקח, אחד פותח את ההיכל, לוקח לספר תורה, מוסר אותו ליד החזן, והחזן עומד ואומר, י"ג במידות שלוש פעמים. זה מופיע במחזורים שלהם. אז זה מנהג האשכנזים, לא מנהג שלנו. בא רבנו ארי וגילה שאין לומר בחול המועד כלל י"ג מידות. אכן, אז אדם ידלג על זה. אנחנו אומרים רחמנא יתקרנן כיעמד אברהם רחימה, אומר אמן, במקום להגיד בדיל ויעבור. אומר אמן. וכן זה הדרך. אחר כך ממשיך, עולים לתורה כרגיל, כמו כל יום ארבעה עולים, ואחרי זה, עכשיו רבנו ארי כתב דבר מאוד מעניין. שהחבטה של הערבה, הרי אמרנו שיום השנה רבה נקרא על שם זה, שזה ערבות, יום הערבות. מה זה השנה רבה? לשון ערבה. אומר, אתה יודע, צריך לעשות את זה מיד אחרי הקפות. אז ככה היו עושים. בזמנם, אם ברבנו הארי בצפת, גם בירושלים עיר הקודש, בישיבת בית אל, יוצאים החוצה וצריך לחפש קרקע. ואיפה יש אדמה, לא קרקע מרוצפת, אדמה כזוהר מפורש. הזוהר אומר שהלילה הזו, היום הזה, סליחה, אנחנו חובטים את הערבה על אדמה ממש, קרקע. אנחנו בזה מורידים את כל השפע מלמעלה לאדמה, וככה האדמה לא תשם. יהיה גשם, יהיה ברכה, תהיה שנה. תראה כמה מבקשים על הגשם בהושענא רבה אחרי השבע הקפות. כל הפיוטים יש שם, ועבורו אל תמנע מים וכן על זה הדרך, ברך את האפרסק, אפילו הקרוסטמל והשקד והאגוז, הכל מוזכר שם, כל מיני, ט"ו בשבט שלם. אז הוא אומר, אתה צריך להתפלל על הגשם. על ידי שאתה מכה על האדמה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אתה זוכה שבזכותך יורד גשם למטה. עכשיו יש מחלוקת בגמרא, שם אמרתי לכם, במסכת סוכה, סוכה ממהה, יש שם מחלוקת האם זה מנהג נביאים
זאת אומרת, מנהג שהנביאים תקנו, או שזה יסוד נביאים. מה נפקא מינה? לברכה. אם זה יסוד נביאים, אז אני צריך לברך. ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, שקדשנו אותה וציוונו על חבטת ערבה. אבל אם אתה אומר שזה רק מנהג, המנהג לא מברכים. בסוף נפסק להלכה שזה מנהג, לכן אין לנו ברכה. במקום ברכה, בא רבנו הרי ותיקן, לומר חבית חבית, בטט, לא תף. הוא יהיה חבית. חבית חבית ולא בריך. לפני זה סוד. אפילו במילים, בראשי תיבות, איזה שמות הקודש מתגלים, ומה נעשה באותו יום בשמיים. ומזה גוזרים על האדם חיים. לכן יש בזה עניין גדול. אז זה החכמי הקבלה, ככה היו עושים. אבל אנחנו היום, כך כתבו הפוסקים, אנחנו נוציא את הציבור החוצה, ויחזרו אחר חזרה. יש ביניהם זקנים, יש ביניהם נכים, יש ביניהם ילדים קטנים, יש עייפים, לא ישנו, שלא ישנו יומיים, מי יודע מה. אז לכן אל תוציא אותם, בסוף שגומרים עלינו לשבח, הרי תפילת מוסף, אנחנו יוצאים החוצה, קוראים את כל הסדר, וחובטים את הערבה, אחר כך חוזרים, מי שיכול, חוזרים לומר, זה תיקן, תקנו אותו כמה מהראשונים, שאומר סדר של המקור, רבי יהודה יחסיד, הוא כתב את זה. רבי יהודה יחסיד כתב, שכיוון שכל צרה שלא תבוא על האדם, אם הוא בצרה, ידור ויאמר, כאשר אצא מהצרה הזאת, או נמצא בים, נגיד, נוסע בים, והים רוגש עליו, מפחד מטביעה וכדומה, אומר רבי יהודה יחסיד כתב, יאמר, ריבונו של עולם, אם אתה מציל אותי ואני חוזר, אומר, נשמת כל חי. אז תקנו את זה גם, שנאמר את זה ביום הושענא רבה. חוזרים אחרי החבטה של הערבות, ואומר ליד ארון הכהן, פותחים את הארון היכל, וקוראים נשמת כל חי, ואומרים, אנחנו מקבלים עלינו בלי נדר, בשנה הבאה, לומר, בשעה הזאת, ביום הזה, נשמת כל חי. וזה בשמיים מכריזים עליהם, שיהיה להם חיים. זה דבר גדול מאוד. אז מכאן יצא המנהג, רק אמרתי שלא צריך לזה. עכשיו, למה חופטים את הערבה? יש כמה טעמים, חבטת הערבה. אחד, שזה הערבה, העלים שלה דומה לשפתיים. כך היא כבר אומרת, הערבה דומה לשפתיים. והיא דומה לפה. ואני אולי חטאתי בפה, עשיתי איזה עוונות, דיברנו דברים שלא צריך לדבר וכדומה. על ידי חבטת הערבות, זה מחפר וכל העוונות שהוציא מפיו איזה דבר לא בסדר, נתחפר לו. בגלל שיתחרט ויקבל עליו יותר, לא לעשות כן. אחרי זה גם, אומר זה גם, הערבה הזאת היא רומזת למידת הגבורה. והיום אנחנו, היום הזה הוא כך כותב הזוהר, שהיום הזה הרבה גבורות יש, הרבה דין. אז אומות העולם מסיימים היום, ידוע מה שהגמרא אומרת. הם מסיימים ביום הושענא רבה, אז הם מסיימים בדין. אבל אנחנו, יש לנו עוד יום חג, שמיני חג עצרת, להם אין. זה חג יום טוב לישראל, לכן לא סתם שרים בשמחת תורה. יום שמחה לישראל, יום אבל לישמעאל. לכן זה הדרך. אז שרים, יום שמחה, יום שמחה, וכאן זה הדרך. למה? הוא אומר, משמח, אז אנחנו שמחים היום הזה עם הקדוש ברוך הוא. אז לכן, הם מסיימים בדין, זה גבורה. ועוד, למה עובדים ערבה? ערבה צריכה הרבה מים. בכלל, כל ארבעת המינים, הגמרא אומרת, הם גדלים על רוב מים. אתרוג צריך השקיה, טיפול נכון. גם תמר, תמר, תראה, במדברות שיש תמר, תשאל את הבדואים, איך הם יודעים איפה יש מים? הם רואים איפה שצומחים תקלים, איפה שצומח דקל, הם חופרים שם 200 מטר, 500 מטר, מקבלים מים מתוקים. למה יש להם? זה בדרך כלל שפת הים. מה העניין? המים המלוחים הם כבדים יותר, והמים המתוקים הם יותר קלים. אז כשהמים המלוחים נאמר בשפת הים, כמו בנווה תקלים שהיה, החזירו את זה לרשעים. אז נווה תקלים, שם אתה תראה, שם מלא תקלים היה, ויש עד היום תקלים שם.
אז זה הדקל צומח ממש סמוך לשפת הים. במקום, בקו הישיר שהוא צומח, יש שם מים. אז לכן, התמר צומח על מים, האתרוג על מים. ההדס, גם הוא צריך השקיה. אם אתה מטפח אותו, מטפל בו, יוצא יופי של הדסים. וכן הערבה עוד יותר. ערבה, מה זה? צומח על הנחלים, איפה שיש מים. אז כיוון שאנחנו היום מתפללים על הגשם, לכן לוקחים את הערבה וחובטים אותה, כלומר, שזכות הערבה שאנחנו עושים, מקיימים מצוות השם, שציווה את עבדיו הנביאים, לומר לנו שאנחנו נחבוט, בזכות זה יבוא גשם בשפע. ועוד, אומר גם ערבה גימטריה זרע, 277, 277. אתה חובט את הערבה, תזכה לזרע הקדוש, גם מי שאין לו יהיה לו, ואם יש לו יהיה לו תלמידי חכמים, וגם בני בנים, ועוד, ימשיך זרעו וזרעו במים רבים כתוב. אז זה נרמז גם כן באותו עניין. זו הסיבה ש... אבל צריך לדעת, שנכון שבביקורי יעקב כתוב אחרת, אבל רוב הפוסקים כתבו שיזהר לא יעשה שיחבוט את הערבה בכוח. למה? אם בפעם הראשונה חבטת, נפסלה הערבה, זה נקרע. העלים נקרעו. אתה לא יכול להמשיך לחבוט, אתה לא מקיים את המצווה. אני צריך שבכל חמש חבטות הערבה שלמה. לכן יזהר האדם לא להקות בכוח, אלא להקות בנחת. הביא את זה עליו השלום, הרב שלמי ציבור, הוא הראשון כותב. כותב, יש כאלה שמרביצים בכל הכוח, חושב שכמה שהוא יקה, אומר וזה הפוך, טעות. הערבה נפסלת כבר במכה הראשונה, ואני צריך חמש הקאות. שוב פעם, זה חמש, הכל בסימן חמש, בגלל החתימה. אז אני צריך שזה יישאר שלם עד הסיום. עד הסיום. אז זה אחד, זה כתב הרב עליו השלום שלמי ציבור. הביא אותו גם רבנו חיים פלאצ'י. ככה הביא גם כן רבנו הארי בפירוש. גם חבות יאיר, שהיה גדול רבני אשכנז, רבי יאיר בקרח, כותב שלא לחבות את הערבה חזק ולא לפסול אותה. וגם הגאון הבן איש חי כתב כך, ועוד, והביא עוד, המטה אפרים ועוד. המטה אפרים, ידוע, אחד מגדולי, הוא היה גדול מאוד בתורה, וגם איש קדוש מאוד. הוא כותב שישמור את האתרוג, ויביא אותו לאישה. אם יש לו אישה בהיריון, ייתן לה את האתרוג שהוא שלם, והיא תעמוד ותאמר, ריבונו של עולם, אתה יודע שאתה כנסת מיטה על העולם בגלל חטא עץ הדעת, ומי אכלה ראשונה מעץ הדעת היא חווה. ולכן עכשיו האישה מסכנה בשעת הלידה, היא סובלת. אתה יודע שהיה אתרוג ברשותי, היה אצלי בבית, ולא פסלתי אותו. בבקשה ממך, בזכות זה שלא פסלתי את האתרוג כל השבעה ימים, תרחם עליי ואני ילד בשלום. ואחרי זה תנגוס את זה בשיניה, אבל יש פוסקים שחלקו, אמרו לא, לא לעשות את זה ביום הושענא רבה, כי עדיין זה מוקצה, עדיין זה הוקצה למצוותו. האתרוג הזה שלה, נענענו בו, נעשה את זה אחרי מוצאי שמחת תורה. אז תראינו לכי נמי. אבל המטה אפרים כך כתב, הביא אותו גם הרב חיים פלאצ'י, בספרו מועד לכל חי, שכך נהוג לעשות. אחר כך שומרים אותם, את כל התלוליו, הוא אומר, שמים אותו בבית. זה כמו חרם. לא יבוא לבית שלך לא גנב ולא פושע ולא חבלן ולא אף אחד. לא יוכל להיכנס שום אויב. והבית שלך יהיה שמור, אז צריך בסדרות שם לחלק להם לולבים, לכולם. כדי שלא יבואו שם טילים וכדומה, ואז תשים את הלולב, זה כמו חרבות. יותר מזה, היו חכמי הקבלה בירושלים, בבית אל, ידוע, שהיה חס ושלום עצירת גשמים, או כל צרה שלא תבוא, מאיפה למדו? מספר המגיד, למרן. מרן כותב שפעם אחת, בחג הסוכות, היה חסר להם מים. הייתה שנה שכונה, והגיע סוכות ולא נשאר מים. מה הם עשו? הלך מרן עם כל חכמי צפת והקיפו את קבר רבי שמעון ורבי אלעזר בנו.
עם לולב ואתרוג ביום השנה רבה. ומיד ירד גשם שוטף והתמלאו כל הבורות מים. אחר כך מרן דאג, הלא זה סוכות, סוכות זה לא טוב, זה סימן לא טוב שיורד גשם. בא אליו המגיד, ויש את זה בספר המגיד. אמר לו, וזה שירד לכם גשם, זה לא סימן קללה, אלא סימן ברכה. ותדע, כך הוא אומר לו המגיד, זה המלאך. הוא אומר לו, תדע, כל פעם שיהיה עצירת גשמים, תלכו לקבר רבי שמעון רבי אלעזר או כל מקום אחר, ותקיפו שם ההקפות, אפילו את הטבע בבית הכנסת, תתפללו ויבוא גשם. אז היו ככה היו נוהגים, היו הולכים את הלולב הזה, רגע, הלולב הזה, התור שלי עכשיו, הלולב הזה שומרים אותו, אפילו יבש, כל השנה, אבל לא בתוך הנרתיק, שלא יקבל עובש. הוציא אותו באוויר, יתייבש, אחר כך מתי שיש כל צרה שלא תבוא, חס ושלום, מלחמה, מצור, או כל דבר אחר, או מגפות וכדומה, או כמו שעכשיו יש מגפות בדגי טונה, השם יצילנו. אתה רואה מזללות, אנשים הולכים לזלול וזוללים גם חיידקים. אז על כל דבר כזה, יקחו איתם לולב ואתרוג, יקיפו או את הטבע בית הכנסת, או איזה קבר של צדיק, והגזרה מתבטלת. כך היה כמה פעמים, היו עשו, והצליחו. גם רבי יצחק אלפיה כותב את זה בספרו, קונטרס היחיאלי, כותב שכך יעשה. אז זה הלולב, שומרים אותו. ואחר כך בפסח, שבא לאפות את בתנור, לוקחים את הלולב, זורקים אותו לתוך התנור, והמצות שאני אוכל בליל הסדר, נאפו על ידי שריפת הלולב. כך מביא גם הגאון הבן איש חי. מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אני לא הבנתי. אחר כך האתרוג אמרנו, זה טוב לאישה שהיא צריכה ללדת. זה גם, יש אומרים גם, בשביל שתיכנס להיריון, אם היא חס ושלום, אין לה בנים וכדומה, תאכל ממנו, חתיכה החג גם כן, אחרי, לא צריך בזה, אפילו אחרי החג, תאכל מזה. וכן על זה הדרך, גם, אפילו עשה כך, היו לוקחים אותו, רבי חיים פלאצ'י מביא, שעשה כך, שישבנו תחת הסוכה, היו מחליפים, כל שנה מביאים חדש. אז לוקחים אותו, שמים אותו בתנור של המצות, ואז במצה יש טעם של סוכה גם. אז זה עוד יותר טוב. במקום חברת חשמל, אתה שם איזה, חוסך באנרגיה. ואחר כך יש לנו את הערבה של החבטה, שומר אותו מעל פתח ביתו, לא יבוא אויב לביתו, ולא גנב, ולא שום רע ובלי יעל. לא ייכנס לביתו. יש כזה איתם בדרך. למשל, הוא יוצא. לוקח איתו, שם בכיס, עלי אחד של ערבה, של החבטה. זה שומר עליו, למה שירי מצווה מעכבים את הפורענות. ככה מעלה גדולה מאוד. עכשיו, יש מנהג שאנחנו נוהגים אחרי התפילה, אנחנו, או יותר נכון, לקראת ערב, אני ברשותכם מדלג, אני רוצה לדבר על שמחת תורה קצת. אז מגיע ערב, שהוא מתלבש, כבר הולך לבית הכנסת, פלל מנחה וערבית, נכנס לסוכה, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, שבזכות מצוות הסוכה, שהשנה אני ישבתי בסוכה כל השבעה ימים, ושבעה לילות, וסעדנו פה וקיימנו מצוות סוכה, שהיא דאורייתא, תזכה אותנו שנזכה לשבת בסוכת אורו של לוויתן, שנאמר, התמלא בסוכות אורו. בסידורים כתבו את זה, אבל לא כתבו בשם מי. התשבץ, עליו השלום, תלמיד מהר"ם מרוטנבורג, הוא שכתב את המנהג הזה. הוא כתב שכך יעשה, והתפלל לשנה הבאה, כי זה שעת רצון. אחרי שנמלאו השבעה ימים של חג הסוכות, איזה שמחה יש בשמיים. ואז, עכשיו נזכיר משהו משמחת תורה. נשתדל לעשות את זה קצר, אבל יש הרבה דברים חשובים. האחד, צריך לדעת שביום שמחת תורה, אצלנו פה בארץ ישראל, שזה שמיני עצרת, גם בחוץ לארץ, בשמיני עצרת זה אותו יום יוצא. הם עושים יומיים. אנחנו עושים שני,
הם עושים שני ושלישי. אז ביום שני עצמו נמסרים הפתקים, כך אומר הזוהר, תיקח זוהר של, אנחנו קוראים בליל הושענא רבה, שם הוא כותב. שנכון שעכשיו עדיין הכל תלוי ועומד, ואפשר עדיין לשנות עד יום הושענא רבה, גם אם אדם נחתם מה שנחתם ביום הושענא רבה, הוא נאמר, הפרנסה מצומצמת וכדומה, הבריאות לא הכי רופפת קצת, יכול עדיין להתפלל ולשנות. ועל זה צדקה ועוד, ועד מתי? עד יום שמיני העצרת בתפילת מוסף. בא רבנו הארי וגילה, שאז בתפילת מוסף אנחנו אומרים, ממקומו יפן ברחמיו לעמו, מהמיש שמו ערב וקורא לעם תמיד. אומרים, פעמיים באהבה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, במילת אחד, כל מה שעשינו מראש חודש אלול, הסליחות והתפילות והצדקה ותעניות שאדם מתענה, וראש השנה ותקיעות שופר של ראש השנה, ואחר זה כל עשרת ימי תשובה, ביום הכיפורים עצמו, חמש תפילות, חמישה עינויים, ואחרי זה יש לך סוכות, בניית הסוכה וישיבה בסוכה, וארבעת המינים, הכל זה הכנה למה שנעשה במילה אחת. אתה אומר אחד, אז למעלה מתייחדים כל העולמות, וזהו. ואז יורד כל השפע למטה. ולמה זה? בא רבנו הארי וגילה, כיוון שהאדם הראשון חטא, ואכל מעץ הדעת. אז היה צריך לעשות את הייחוד כבר ביום הראשון שהוא נברא, ביום ראש השנה. אבל כשקרתה התקלה של עץ הדעת, זה נדחה ל-52 יום. או יותר נכון, לא 52, כן, 52 יום. עד נון ב', נון א' זה הושענא רבה, ויום שמיני העצרת זה יום הנון ב', עד 52 יום. ואז אנחנו מתקנים את הכל. אז עכשיו העולם מתיישב, והכל, ואז צריך האדם לכוון, למסור עצמו על קידוש השם. אני מוכן להיסקל, להישרף, להיערג, להיחנק על קדושת שמו יתברך. והגמרא אומרת שזה יום, הגמרא בסוכה נ"ה, אומרת שזה יום שמחה לישראל ומיוחד לישראל. כי הקדוש ברוך הוא אמר לישראל, קשה עליי פרדתכם. האמת שבגמרא שלנו זה לא מופיע, וגם במדרשים לא מופיע. הראשון שכותב את זה רש"י. רש"י מביא מדרש, ידוע של הראשונים, היה להם מדרשים ונוסחאות שונות שלנו יש. תראה, אפילו בגמרא אתה תמצא שבעין יעקב יש שינוי מהנוסח שבגמרא שלנו. כי הרב עיון יעקב היה לו נוסחאות עתיקות שהושמטו בתלמוד שלנו. אז יש שם המילים קשה עליי פרדתכם. זה הראשון שמופיע אצלנו, זה ראשי, ושאר אותו דור, כמו אור זרוע והשאר, הם כותבים. אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם, בבקשה המתינו לי עוד יום אחד, אני רוצה להיות איתכם לבד, זה יום שאין לגויים שום חלק בו, והוא יום מיוחד רק לישראל. אומר במדבר הבא, במדבר הבא מביא את זה, מביא גם את המדרש הזה. והוא אומר שם שביום הזה צריך להרבות אורה, זאת אומרת כל מיני תאורה גם בבית הכנסת, גם בבית, לעשות אורה שיהיה אור, כי זה יום שהוא בו כל השפע יורד. ולמה? הוא יום שמסיים את כל החגים שתשרה, ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, עם כל מה שיש שם, היום האחרון שתשרה של החגים זה זה. והוא עכשיו עוד יותר, הפלא ופלא, הגאון רבי חיים פלאצ'י, לא ידעתי מאיפה הוא הביא, אבל כך הוא כותב, כותב בצורה כל כך חריפה, בספרו מועד לכל חי, כותב, תדע אין יום מיוחד לקבלת התפילות כמו יום שמחת תורה. הוא אומר, וגם בגלל שאנחנו זכינו היום הזה לסיים את התורה, ואחרי ש... כי בזמנם היו מסיימים אחת לשלוש שנים, אז היו מחלקים כל פרשה לשלוש חלקים, אז לא היו קוראים את הפרשות שלמות. אז אנחנו היום קוראים פרשות שלמות, אבל מסיימים כל שנה ביום הזה, אנחנו ועושים שמחה,
אז הוא אומר, כמו שהיום הזה זה יום שמחת התורה, שסיימנו את התורה, מה שאדם יבקש, הוא אומר, הוא יושב בחק של אבא שלו. הוא אומר, בן יושב אצל אבא שלו בחקו, וכל היום זה שלו. כל השנה הוא עסוק, לא יודע איפה נמצא, מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום, כך אמר רב חידה, בישעיה כתוב, פצע לחבורה מכת עירייה. הוא נסע לשנחאי, הוא נסע להודו, הוא נסע ללוס אנג'לס, לא יודע לאן. אומר, אבל זה יום שאנחנו נמצאים הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לנו, קשה עליי פרדתכם, אני רוצה אתם ואני נעשה יחד חג. אומר, לכן מה שיבקש האדם באותו היום, כל התפילות שלו יתקבלו. ועוד מוציאים את כל הספרי תורה. היו בתי כנסת בזמנם, שהיה להם אפילו 300-400 ספרי תורה. כל אחד היה לו ספר תורה, איפה מניח אותו? בית הכנסת. היה בבבל ידוע, בבגדד כך היה המנהג. היו שם 7 היכלות. את הכנסת הגדול שהיה דורש, הגאון הבן איש חי, זה סיפר לי מור אבי עליו השלום. היו שם 7 היכלות. וכל אחד בצורת חטא, יושבים שם הזקנים של הציבור. ובאחד בפנים יש ספרי תורה. היו מוציאים את כולם. מעמידים שולחנות לאורך בית הכנסת כולו, זה בית הכנסת שבנה אותו יחוניה מלך יהודה. והוא, הגמרא אומרת, בקנישת דשף ויתיב בנהר דעה, זה הבית הכנסת הזה. אנשים אחרי התפילה בערבית, גם בשחרי וגם בבוקר, גם בערב, בצהריים, בערב, היו עוברים ומנשקים את כל הספרי תורה. אחר כך יוצאים, אנשים גם רוצות, קודם השמש היה מקפיד, שכל הגברים יוצאים החוצה, אחר כך באים אנשים, ועכשיו מה שמעניין, שהמנהג הזה, שנשים היו באות לבית הכנסת, גם באשכנז היה. תראה, רבי עקיבא איגר מביא, והוא אומר שישימו שומרים שלא יתערבבו יחד. אנשים, היו באות אנשים לראות את ההקפות, אז הגברים היו יוצאים, אחרי שהגברים יוצאים, נכנסים אנשים ומתפללות שם, כי זה יום מועד שלנו. ועוד מאיפה למדנו? כתוב אצל שלמה המלך. הוא חנך את בית המקדש, זה יוצא היום הזה, בדיוק. הרי מתי בית המקדש נבנה? ב-8 לחודש תשרי. כך גמרא במועד קטן. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, עד ערב סוכות, עשה שמחה ומשתה לכל ישראל. אחר כך היה 7 ו-7, פסוק אומר, 7 ו-7, 14. יום 14 נגמר, זו שנה רבה, עשה ויעש משתה לכל עבדיו, כך כתוב, מי זה עבדיו? זה אנחנו האזרחים, נקראים עבדי המלך, ויעש משתה לכל עבדיו. אמר רבי אלעזר, מכאן שעושים סעודה לגומרה של תורה, זאת אומרת, כמו שהיום אנחנו סיימנו את התורה, מכאן למדו גם שסיום, מאיפה המקור לסיום, הראש מביא את זה להלכה. שכשאדם מסיים מסכת, עושה סעודה. לכן גם כן שלמה המלך עשה סעודה גדולה. כמו שגמרנו את התורה, אז כל שנה ושנה עושים סעודה. וכך מביא ספר האשכול במסכת סוכה. ספר האשכול כותב פירוש דהה בהלכות סוכה. כך הוא כותב שנוהגים לעשות סעודות גדולות, כך לשנו, סעודות גדולות. מרבים בשר ויין וכל מיני מעדנים כדי לכבוד התורה הקדושה. ככה המעלה שלו, ולמה דווקא היום הזה? כמו שאמרנו, אחד, שסיימים את המועדים של תשרי, זה כתב השלמי ציבור. 2, בגלל שהיום קוראים את פטירת משה רבנו. וכמו שאמרנו, פטירת הצדיקים מכפרת, והיום נמסרים הפתקים, אז אנחנו רוצים לעורר את זכות משה רבנו עליו השלום. וגם אומר, זה ברכות לישראל. היום הזה, כל הברכות לישראל. משה רבנו, הוא ברך כל אחד ואחד. הוא ברך אותם. אז הוא אמר, יחי ראובן ועל ימות, אם את המספר, וזאת יהודה ויאמר, שמע השם כל יהודה, וכן זה הדרך, ולזבולנו אמר, ולשר אמר, נפתלי סביב הרצון, וכן זה הדרך. אז כן, שיש שם ברכות לישראל, אז ועוד טעם, ששלמה מלך ישראל, ביום הזה עשה משתה לכולם, וכתוב, ויברך שלמה את כל ישראל, בבית ראשון, שנבנה בית ראשון,
אז הוא ברך אותנו. לכן זה יום שמסוגל לברכה. זה הטעם גם שאומרים את המזמור של החג, יש לו מזמור לפני עצמו. הגמרא אומרת, לעניין בזר קשב. אחד מהם מזמור שלו. מה זה המזמור? למנצח עד השמינית, מזמור לדוד. שמינית זה יום שמיני עצרת. הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בני... על מי הוא מדבר? על משה רבנו. הושיע דוד המלך מתפלל, הושיע השם. שמשה רבנו נפטר, אנחנו היום קוראים את הפטירה שלו, אמנם הוא נפטר בשבעה באדר, אבל אנחנו קוראים את הפטירה שלו. וכן אחרי הכל גם, אומר שם את הפסוקים, יחרץ אדוני שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות, מה שאומות העולם מקטריגים עלינו ויוצאים נגדנו, יחריט להם את הפיות. גם המלאכים שלהם למעלה, השרים, באותו יום, ביום שמחת תורה, הקדוש ברוך הוא מפיל אותם, פלו ולא יקומו. כך מביא רבי חיים פלאצ'י גם. הרוקח כותב שצריך להיות היום הזה לרקוד ולשמוח. אומר צריך לשמוח מאוד, ולכן תזכור מה היה עם עליו השלום דוד המלך, שהוא עשה, שהלך להביא את ארון הברית, אז כתוב שדוד מחרקר בכל עוז. הגמרא אומרת, מה זה מחרקר? שהיה אומר קירי רם, קירי רם. על יד משה בן עמרם. מה זה קירי? קירי אדוני בלשון יוון, קירי אדוני. אז קירי רם, קירי רם, הקדוש ברוך הוא גדול, היה משבח. מה אמרה לו אחר כך אשתו, ביתו של שאול? אמרה לו, מה נראה היום יגלות, כי גלות נגלות אחד הריקים, הוא משיב לה, ונקלותי עוד מזאת. והייתי שפל בעיניי. זאת אומרת, אני מלך של ישראל, אבל אני לפני הקדוש ברוך הוא אף כביכול, חוץ מכבודו, עפר ואפר, ואני מוכן הכל לעשות. אז מכאן למדנו, אומר, תלמד כמה צריך האדם ביום הזה לא לחפש את הכבוד שלו, אלא יחפש כבוד שמיים, וזוכה לשלושה דברים, ששמח ומרקד. אחד זוכה שמוחלים לו על כל עוונותיו, תראה אם הוא רוקד ביום שמחת תורה. שתיים, הוא זוכה שנשמתו נטהרת. שלוש, זוכה בנים תלמידי חכמים וגם בני בנים תלמידי חכמים. אז תראה איזו זכות זוכה האדם ששמח. והרמב״ם עליו השלום עצמו מביא נורא והיום מה שהוא כותב. הוא אומר דברים חמורים מאוד. המונע עצמו מלרקוד מלשמוח היום הזה, ראוי להיפרע ממנו. איזה מילים קשות, נורא והיום. זאת אומרת, אומר לא, זה לא כבוד שאני אבזה את עצמי, אני אתחיל לרקוד ליד הסרך תורה. מה, אני קומיקאי, אני שחקן, אני זה? אומר זה, אוי ואבוי לא. כך הרמב״ם כותב. וידוע רבנו הארי, כך מביא רבנו חיים ויטל. וזה מובא גם במשנת חסידים, גם רבי יעקב צמח ועוד. בעשרות מקומות. היה נוהג בצפת, אחרי שהיו מסיימים את ההקפות, היה עובר בית הכנסת אחרת בדרך, היה שומע אותם באמצע ההקפות, היה נכנס בפנים והיה משמח אותם ורוקד איתם. אחרי זה יוצא משם, הולך לעוד בית הכנסת. מקום למקום, היו מחכים לו, היו יודעים כבר שהוא בא מבית הכנסת לבית הכנסת. גם מובא על הגאון מווילנה עליו השלום. כך כותב במעשה רב, תלמידו, רבי חיים מוולוז'ין, זכותם תגן עלינו. כותב, הגאון מווילנה, היה רוקד בכל עוז, והיה שמח, שמחה גדולה מאוד מאוד. והיה אומר, כל מי שרוקד היום, ישמח גם לעתיד לבוא. וככה מכאן אדם ילמד כמה צריך לשמוח. יש חברו של המעריד, מעריד טירנה, רבי יצחק אייזיק טירנה. זה מן ההגים של האשכנזים, אתה תראה מובא בספר שלו, כתב כדי להלהיב את הקהל, היו אומרים, התקבצו מלאכים. זאת אומרת, היו רואים את המלאכים שיורדים. התקבצו מלאכים וסיסו, אשריכם ישראל, בוא יבוא צמח. אז תאר לך מה זה, איזה יום זה, שהמלאכים יורדים לשמוח איתנו. אז אדם צריך פשוט לצאת מכליו ולשמוח. יש היה עליו השלום, רבנו יוסף חיים, נדוע. היה ביום הזה עושה שמחה גדולה מאוד. כתב ממש ספר של שירים שלם. הוא כתב סדר הקפות לשמחת תורה, עם תפילה לפני כן לשם ייחוד, וכל זה. זה מופיע בסידורים.
אמנם חלק זה מערב חידה, אבל הוא הוסיף על זה עוד. וכתב שם, והוא חיבר שיר שיש בו 10 בתים. איומה קומי התנערי. היה קופץ בכל, הוא בעצמו. תראה לך, כל חכמי בבל שם היו לפניו, לא רוצה להגיד כמו מה. היה גאון עולם, גאון אדיר. לא היה בדור כמוהו. והיה ביום הזה בעצמו קופץ ומקפץ את כולם. עכשיו לא היה מניח אחד בבית הכנסת שלא יקפוץ. והיו שרים וכל הזה על השכינה הקדושה. למה? היה אומר שהשכינה כל השנה נמצאת קביע חול ועפר. כי שחר, דוד המלך אומר, לא סתם מליצה. כי שחר לעפר נפשנו, דבקה לארץ בטננו, קומה הרשיעה לנו. אז דוד הוא בחינת השכינה, הוא אותה בחינה. אז אומר דוד המלך, אומר, ודוד לכן קיקר, בא רבי יוסף חיים ואומר, צריך לשיר, איומה קומי, והיה קופץ, אומר, לנתק את הרגליים מהקרקע. התנערי, והיה שר. מה? אני לא שומע. אז תכיר, יש את זה, היום בהרבה בתי כנסת עושים את זה. זה כבר התחיל להתפשט. אז היו שרים את זה. איומה קומי, התנערי. איומה קנית גלות, וכולם חוזרים אחריו. עלי עשר מעלות, מתוך יבן מצולות. איומה קומי. ועוד פעם, כולם קופצים. התנערי, ועוד פעם, עוד קפיצה. ככה היה נוהג הגאון רבי יוסף חיים, ואחריו, ברוך השם. אז תראה מה זה, איזה מעלה, מי ששמח היום הזה, ועוקר את רגליים מהקרקע, להתרומם. זה יום שאנחנו מושכים אור וכוח רוחני לכל ימי השנה. אז כמה צריך האדם לשמוח ביום הזה? ועוד, יש לנו גם, למה לך ללכת יותר רחוק למעלה, מרן רבי יוסף קארו, כותב המגיד, הוא כותב לו, אומר לו, תדע שבשמיים איזה שמחה יש למעלה. ואני אספר לכם עוד מעשה, עם חכם עובדיה, עליו השלום, הוא היה עושה מה שהיה עושה רבי יוסף חיים. הוא היה, כיוון שהרב מארי טירנה כתב, שיבוא צמח, זאת אומרת ביום הזה אנחנו יכולים לעורר הרבה את ביאת המשיח. אז היה כמובן היה אומר, זה מנהג של רבי יוסף חיים, זה עבר מדור לדור. אז הוא היה שואל, רבותיי, באמצע ההקפות, אתם רוצים משיח? כולם אומרים כן. הוא אומר להם, לא שמעתי עוד פעם, אתם רוצים משיח? צועקים כן! ואז הוא אומר, אתם יודעים מה? תמחאו כפיים הכי חזק עד שלא יהיה לכם כוח. והיו מוחאים כפיים, זה 2 דקות, 3 דקות, עם קצב. וכך, ואומרים על אביו, אביו עליו השלום, אני הכרתי אותו, אחם יעקב עליו השלום, היה מרקד בכל בתי הכנסת ומרקיד את כולם. ואמרו שהוא זכה לבן הזה בגלל מה שלמדנו כעת, שמי שרוקד ושמח לכבוד התורה ביום הזה נמחלים עוונותיו וזוכה לבנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות. לכן זכה לבן שהאיר את כל העולם כולו. עד היום כל התורה שיש לנו ממנו מאירה, אז יהי רצון מלפני אלוהי השמיים. מה? הקפות צניעות זה רבנו הארי תיקן גם במוצאי שמחת תורה. לא בשביל, כמו שאומרים ברדיו, להזדהות עם היהודים בתפוצות, זה קשקושים של הקריין. המקור, כמה שאנחנו רוצים להמשיך את האור הזה והשמחה הזאת שתימשך גם הלאה, אז גם במוצאי שמחת תורה, אז לא הקפות צניעות מה שעושים לנו עם כל מיני תזמורות, בבית הכנסת. אנחנו מסיימים ערבית, מיד לוקחים עוד פעם את הספר תורה, שמים אותו, אפילו שכבר עייפים, ומקיפים שבע הקפות לטבע, וקוראים את התפילות, ועושים שמחה, ואחר כך הולכים לבתיהם לשלום. אז יהיה רצון מפני השמיים שנזכה לשנים רבות, נעימות וטובות. ידידיה נמצא פה? תן לי סימן. אז ידידיה אוסף צדקה לתלמידי חכמים עניים, אנחנו מחלקים את זה עוד לפני שמחת תורה. בנדר, חילקנו, ואנחנו נחלק עוד בעזרת השם.
התסכול מחיים טובים ומאושרים בזה ובבא. התגדל והתגדש שמה רבה בעלמא דיברה קירותה והמליך מלכותה ועצמה פורקנה ויקרב משיחה ויכון ובים יכון וחייד יכון בית ישראל באג עליו זמן קריב ואמרו אמן. יש אמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמה בקודשה בריך. ואלה מן קודש אתה אשר אתה שכנת ונחמתה דם ים ים מה ואינו אמן. על ישראל מה יוברה מהתרבי דעות כמידה כמידון להזכיר לו אתה במשכן ולעזר ומוכרתה ולעזר ולמה הוא קומו לו בינה למצב רחמי ומקודם מראה שמגיע מהרעה ואינו אמן. ואלה אתה משלם לחיים שבאת גם בחמה שלום רב, ברוכים הבאים. שים לו את הדף, תביא את הדף, ברוך. כל נדרים שבועות חדמות בידויים וסיבות ותבטל כל כללות עלות שמטות וכל דברים רעים וחלומות רעים ושעונות רעים וכל מנעי לרע הן לך יוצא בהן בית שירוף ובשביל קוצר ושכינתה ובדין של מעלה ובדין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם שורים לכם, שורים לכם, שורים לכם, שורים לכם, שורים לכם, אין כאן נדרים, כאן שבועות, כאן חיימות, כאן שם אחרים, בין אחרים שקיבלו אתכם, בין שקיבלתם לעצמכם, או שחייתם שוקללה אחרם, או כונה משום כזרי רעה, או חלומות רעים, או פתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים, או אחרים שחלמו עליכם. כולנם בטלים ובטלים שתחל זה נשבר, דבר שיבוא ממש. שם שיסכימו לתגור לכם שמטה, כך יסכימו לתגור לכם שמטה. כל הכללות חלמות רעים שזאת רעים, כל מיני רע, כל מיני חלות ומגפות, כל מיני מלחמות ופצצות, תפתחו עליכם ועלינו ועל ישראל לטובה ולברכה. אמן. ושתפו על ראש אויבינו ושוננו. אמן. ולכתיב ויהפוך, אדוני אלוהיך לך, את הכללה לברכה. אתה חושב ששמעתי איזה אות אחת? באנו לעשות קבלת מרבו. נו, נו. לא עבודי לבנים שכרים. לבנים? יש לי בן, ועוד רוצה עוד. אוסיף לך השם מה שאתה צריך. אמן. Thank you.